פרצופים להצפות. כאן אנחנו בעוד סרטון של גיימינג פליי. כאן אנחנו נמצאים בשרת החדש שהבטחתי שיהיה, והנה הוא. אז בואו אני אתחיל להסביר לכם על השרת. אני גם אסביר לכם גם למה יש את הארמור עליי. כאן זה בעצם הקופה של החנות, כי כאן זה חנות. הוא אומר אלעד, מישהו שנמצא בשרת, אומר לי להתקשר אליו. אבל רגע. אוקיי, כאן זה הנשקים והטולס, שכחתי איך אומרים את זה בעברית. כאן זה קומת הרדסטון. TNT לא יפוצץ, אנחנו שמנו את זה, אבל הוא לא יפוצץ. בכוונה שמנו את זה על הבדרוק בשביל לא זה. רגע, אני אגיד לו שאני באמצע. אני לא יודע איך לעשות פלאג שזה יהיה בעברית. כאן זה קומת הבלוקים, נקישות, וכאן זה הבלוקים. ואנחנו מוכרים גרס בגלל שאתה צריך סילק טאץ' בשביל זה, בשביל לחצוב אותו. אין דברים שקל ממש להכין, למשל קראפטינג טייבל. אוקיי, בואו נעבור לכנסת. הכנסת זה מעניין. זה למה יש עליי את הארמור, כדי שזהו שאני מהכנסת. מי שנכנס לכנסת חייב ללא אפשרות אחרת ללבוש את הארמור. וכאן הכיסאות האלה הם מיוחדים. מי שמצביע לדיון חוק, יש כאן גם באנגלית וגם בעברית הפוך, הרוב הקולות זה מנצח. אוקיי, אז אני ראש הממשלה תמיד, שזה החיסרון, אבל כאילו נשיא הוא בדיוק אותו דבר, באמת שלא יוצא מן הכלל, בדיוק אותו דבר. זה שבוע, לא, מה שבוע? חודש, הוא יהיה נשיא, הוא יהיה OP, והוא יציע חוקים וכל אחד יתייחס אליו, והוא יקבל מחושב, כי חברי כנסת הרגילים הם לא מחושב. אוקיי, אז נעבור לבית כלא. בית כלא. אני אראה לכם את התאים. זה ייקח שעה. אוקיי, הנה הגענו. התא הוא די גדול. יש כאן 4 מיטות. והבית כלא הוא די קטן. גם כאן. וזהו היה לכלא. ובואו נעבור לאיטליז. האיטליז, חנות הבשר. אתם תקבלו סטייקים התחלתיים בהתחלה, אבל אחרי זה כשאתם מסיימים אותם, אתם חייבים לקנות. ודרך אגב, משהו בנושא הכנסת. כל אחד יכול להתקבל, אבל צריך להיות רוב מוחלט, כמובן, כדי להתקבל. הבנק. הבנק, כאן אתם יכולים להפקיד את הכסף. כן, אני מסתיר את התיבות. הם אפילו לא נמצאים. אין אותם באמת.
אני פשוט שומר את זה אצלי. ובואו נעבור לבית מלון. כן, מישהו מזהה, זה הפקודה. באמת שאני בניתי 3 דברים באותו היום, אז לא היה לי כוח פשוט לבנות גם בית מלון. אולי בהמשך אני אבנה גם בית מלון שהוא לא פקודה. אז אבל אנחנו הוספנו כאן כמה שיפוצים, למשל המנורות. ועוד מעט נעשה לובי חדש. וזה היה בית מלון. עשינו גם מספרים לחדרים. כן, יש כאן כפר וילד שהוא קרוב, אבל אין את מה שאתם מקבלים ממנו. זה בית. זה בית. זה היה זמן מוגבל, כאילו עדיין יש אותו, אבל היה זמן מוגבל שאנשים יבנו תמורת סטאקו 60, אני לא זוכר כל כך, 60 סליחה, דיימנד. אם הם מביאים אז הם יכולים לבנות בית בקריאיטיב במשך 20 דקות. לא חובה בית, אפשר גם חדרים. גם זה בית גדול, למרות שהוא נראה קטן. ונראה לי שסיימנו. אולי בהמשך נבנה גם פרקור. וזה היה הפרק של היום, מקווה שנהנתם ויאללה ביי.